דמר שוי, בבקשה. אז בואי תראי לי עכשיו מה קורה עם זה. אז ככה, שם לו את הקרח וחצי כוס מלח. לא, זה לא, זה ממש לא זה. חצי כוח, חכה. וואי, אתה לא מקשיב, אני לא יכולה לעשות שני דברים בבת אחת, אני יודעת את זה. אז אני שם קרח, חצי כוס. קרח, חצי כוס של מלח גס. מלח? כן, מלח גס, זה מקפיא את הקרח כבכל עוד יותר מינוס 7 מעלות. אוקיי. ואז כאן יש לך כמו כוסית כזו. נכון. כן, נו. שבכאן מכניסים כוס שמנת, כוס חלב. לא הייתי פשוט הולכת לקרות גלידה, נו. לא, ממש לא. כי כשאת בטיול עם הילדים, את עושה רעיון. הילדים שלי לא הולכים איתי לטיולים. בואו נעשה ביחד גלידה, אז עושים ביחד. את לא צריכה להיסחף עם כל מיני דברים. ואז רציננים. ממש ככה, בשטח. ותפתית את כל הבאז תוכלת גלידה, הבנתי. זה מה שקורה בקיץ. כן. תודה רבה. מה זה? טעים? גלידה. זה כבר מוכן? זה כבר מוכן. זה כבר נהיה מוכן מהדבר הזה? לא, שישבת את זה, זה רבע שעה. שישבת רבע שעה, וזה קרה. אני חייבת להגיד עוד משהו לפני שאנחנו מסיימים. יש אפילו ביוטיוב, קליטת ריאליטי, אני לא אזכיר את שמה, שהכינה גלידה מחלב אם. וואו, מחלב אם? גלידה מחלב, זה לגמרי פשוט. טוב, טוב, בסדר. תחסכי לו את הפרטים. זה אני לא יודעת. אני כבר לא הנקתי, אני מניקה על הדברים מסביב, לא רוצים.